לחיים חסידים, תאיר הברידה. כל הדברי תורה שנמרים כאן כרגע, הם לרפואתו הקרובה והמהירה של רפאל שנור זלמן, בן ברכה שמחה, שיחזור לאיתנו בקרב ממש, ועוד יותר מאשר מה שהיה לפני, בריא, חזק ואיתן. אנחנו עומדים ימים ספורים לפני ג' תמוז. והשנה הגלות כל כך קשה, שאפילו לנסוע לרבה אי אפשר. ואנשים שואלים, אז מה, מה יהיה? איך נחיה? אבל צריכים לזכור דבר אחד, שהרבה רשב הסתלק בבייס ניסן, תו רשפי, אז הוא אמר, אני עולה לשמיים ואת הכתבים אני משאיר לכם. ומבאר הרבה כמה וכמה פעמים, שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, אז הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך. ואומרים חכמינו זכרינם לברכה, אנוכי ראשי תיבות, אנו נפשית כתובית יוביס. אני את עצמי, אומר השם, עצמותי ומהותי, הכנסתי בתורה. כמו שהרב אומר ביידיש, דל אבשטר, הוא ארנגשטלט, הוא נארנגשריבן, העמיד את עצמו והכתיב את עצמו בתורה. ממילא, מכרתי לכם את תירוסי, כביכול נמכרתי עמה. ועל ידי התיר, איסי אתם לוקחים. וצדיקים דימים לבירם, שהעצם של הרב נמצא בתיר. וכמו שכתוב בגמרא, שלא מצאו את הקבר של מי שרבינו, ושואלים איפה הוא קבור, ואומרים משנה תירה. וקבור הכוונה, העצם של האדם, העצמות, העצם של האדם, מי שרבינו, העצם שלו, נמצא במשנה תירה בחומש דבורים שהוא כתב, שהוא אמר בעצמם. וככה העצם של הרבים נמצאים בתירה שלהם. והרבא אמר פעם יותר מזה, כאשר אלתר רבא אמר שברוך ממזיבוש, הוא הנכד של הבעל שם טוב בגשמיס, ואני הנכד ברוכניאס, הוא התכוון למעל יוסף. כי הרי אמנם בהולדה יש השפעה עצמיס, אבל הרבא מסביר שאלתר רבא התכוון לומר שההשפעה הפנימיס שיש בהשפעה של רבא לחוסיק כשהוא לומד את תירוסה, אז היא יותר השפוע פנימיס מאשר בילודה. זאת אומרת, חוסית של הרבא שלומד את התורה של הרבא, הוא קשור לעצם של הרבא יותר מבן גשמי. והבעל שם טוב הקדוש אמר, שיש מה שנקרא השתתחוס ברוכניס. היות שהעצם של הרבא נמצא בתורה, שלוקחים מיימר ולומדים אותו, ומתעצמים איתו, אז נמצאים אצל הרבא בפעל ממש באוהל. זה האוהל. זה הרבה, זה העצם של הרבה. אז ממילא בשבת הזו, היה פעם אחת שפייגין בתו רשעין חטא, הוא היה בחברון והתגעגע לרבה רשב, אז הוא נשלח לידי רבה רשב, יחד עם אלתר סימחוביץ', כדי לייסד את ישיבת עם חתמימים, והוא מספר שהיה לו געגועים עזים, אז הוא התיישב, היה לו בכיס, מיימר של הרבה מרשב, רבה שלו, תו רש ממדלת, והוא למד אותו 40 פעמים רצוף, ואחרי הפעם 40 הוא הרגיש את הרבה. אז לא משנה אם 40 פעמים או 5 פעמים, שבת הקרובה כל אחד מאיתנו ייקח וורד של הרבה, מיימר או שיחה. פשוט לפני קבלת שבת ילמד אותו, ויתוועד איתו, ויתפלל איתו, ויאכל איתו. לחזור על המיימר כמה פעמים, איך שומרים אצל חסידים, שחוזרים על מיימר עוד פעם ועוד פעם, זה נקרא להצליף את הסוס. עד שיפסיק להיות סוס, שידע שהוא סוס, שלא ירצה להיות סוס. אז בשבת הזו לא נהיה סוסים, אנחנו נצליף את הסוס שבנו. נצא מהסוסיות, אל תהיה כסוס כפרד, אנחנו נתחבר עם הרבה, מתוך קשחוס דציור פונוב, ומתוך הקורב וידיע שיש לנו אבא קדישה. וממנה אין לנו מה לדאוג, והרבה שולט על המצב, ולמרות שהזמן הוא ארוך ומייגע ומתיש, הרבה שולט על המצב, והרבה, כל מה שהוא אמר, לא איפול אחצו מדבורוב של הרבה, אפילו כקצה של יוד, ועוד מעט, ובקורב ממש, נזכה לראות בעיני בוסו, איך מתקיימת מה שדברי הרבה, מתקיימים דברי הרבה שהוא אמר בפרשת שופטים, טוב שינון א', שהנה זה מלך המשיח בו, וכפי שכתוב למטה בהערה, לא רק בתוך חכם, ולא רק בתוך שופט, אלא בתוך נובי, שזהו בוודאות, ולכן בוודאי ובוודאי שזה יקרה,
ועוד רגע אחד קדם, הרי זה משובח, ומי זה תלוי? תלוי בנו. אז אנחנו נלמד הרבה חסידות של הרבי, ונצא למבצעים, כל אחד איך שהוא יכול, כמובן משמירת ההנחיות, וכו' וכו', ונזכה כולנו לקבל את ברכת הוויה, עם דוחן כולכם, לקבל את השפע מהרבי, פשוט לפתוח חוויות, לקבל את ההסקשוס, להתרומם יחד עם הרבי, לאולטן זיכן, לרבס קלמקה, שאנחנו נתעלה עם הרבי יחד, ועד שבעזרת השם, לא רק שנתעלה, אלא קיצו ורעננו שכנה אופו, שהרבי יבוא ויגלנו לנצח, ואז יהיה גאולה שלמה, וגאולה של עולמים, באופן דה שמחה על רשם לנצח, וכל זה יהיה במהרה בימינו ממש, לחיים, הגוד שבס, ובשורות טובות, כל טוב.